שלום, בנים, בנות, תלמידים, תלמידות, מבוא למשוואות. משוואה. מה אנחנו יודעים על משוואות? אנחנו יודעים באופן כללי, שאם יש משוואה איזשהו, אז צריך לפתור אותה. אז מה זה משוואה? שימו לב, הנה מה שאתם רואים, משוואה, רוצה רק להזכיר. שמספר איזשהו 10-3 זה גם כן ביטוי אלגברי. זאת אומרת, המשוואה בנויה ממה? שימו לב, משני ביטויים אלגבריים שביניהם יש סימן שווה. זאת אומרת, מה שבעצם כתוב פה, צד שמאל של משוואה, צד ימין של משוואה, הם צריכים להיות שווים אחד לשני. זאת אומרת, אנחנו, אם פותרים את המשוואה, צריכים לקבל טענה נכונה. זאת אומרת, אומרים, אוקיי, זה נכון. מה בעצם כתוב פה? x פלוס 3 שווה ל-10. זה ברור. מה זה x? x זה נעלם, אנחנו לא יודעים מה זה x. זאת אומרת, במשוואה שיש פה, בעצם כתוב, תשמע, איזה מספר במקום x צריך להציף לכאן כדי שלקבל 10. מתחילים לחשוב, איזה מספר במקום x אנחנו צריכים להציף כדי שלקבל 10, זאת אומרת, איזה מספר צריך לחבר עם 3 כדי שלקבל 10? זה ברור. 7. כי 7 פלוס 3, 10. זאת אומרת, הפתרון של משוואה x שווה ל-10. פתרתי את המשוואה. פתרתי לפי היגיון. לא עכשיו הסברתי כלים איך לפתור את זה, אבל היגיון אומר אוקיי. זאת אומרת, כדי שלפתור את המשוואה, אנחנו צריכים למצוא ערך של מה? של הנעלם שלנו. למשוואה לא חייב להיות איזשהו פתרון אחד. בהמשך אני מסביר את זה, אבל בינתיים, כן, אנחנו מבינים שאם עכשיו במקום הנעלם אני מציב 7, אני מקבל טענה נכונה. זאת אומרת, סכום של מספרים בצד שמאל שווה, אפשר אפילו להגיד, לסכום של מספרים מצד ימין, כי אני יכול בעצם לרשום פה 1 ועוד 9, נכון? זאת אומרת, פה 10 וגם כן בצד שמאל של 10. זאת אומרת, פתרון של משוואה, מתי שאנחנו מציבים מספרים שאנחנו יכולים למצוא במהלך פתרון של משוואה, מציבים את זה למשוואה במקום נעלמים ומקבלים צד שמאל, צד ימין, פה שווה, פה שווה, זה הכל. תסתכלו, y פחות 3 שווה ל-6. מה הטענה הנכונה? מה הפתרון? נכון? מה הפתרון? זאת אומרת, איזה מספר בתוך 3, 5 ו-9 צריך להציף לכאן, להציף לכאן, כדי שלקבל 6. 3 פחות 3, אם אני מציף 0, 0 לא שווה ל-6. פסול. במקום y מציבים את זה 5. 5 פחות 3 זה 2. 2 לא שווה ל-6. פסול. 9 מוצבים לכאן, 9 פחות 3, או 6, זאת אומרת, y שווה ל-9. זאת אומרת, לפי הצוות, לפי היגיון, אנחנו בעצם פתרנו את המשוואה. וואו, מה זאת אומרת לפתור את המשוואה? למצוא איזשהו מספר שאם אני מציב במקום הנעלם, אני אקבל
טענה נכונה. מה זאת אומרת? צד שמאל שווה לצד ימין. זה הכל. תכף, אני לא מסביר עכשיו איך אנחנו פותרים את המשוואה, אבל לפי היגיון, נכון, לפי היגיון, אני יכול לרשום, למשל, 21 פחות x שווה 15. אהה. נו, מה בעצם כתוב פה? מה הפתרון של משוואה? צד שמאל, צד ימין. נעלם. איזה מספר צריך להציף לכאן כדי שלקבל 15? שש. שש. זאת אומרת, פתרון של המשוואה הזאת היא שש. זאת אומרת, אנחנו אפילו לא יודעים איך לפתור את המשוואות, כי אני לא נתתי כלים, אבל לפי היגיון, אנחנו כבר יכולים למצוא מהו הפתרון. או למשל, x חלקי 4 שווה 5. מה בעצם כתוב פה? איזה מספר יש לחלק בארבע כדי לקבל חמש? אנחנו מתחילים לחשוב, אם אנחנו יודעים לוח הכפל, אנחנו כן יכולים טיק צ'אק להגיע לתשובה. איקס שווה 20. כי אם אני 20 מחלק בארבע, אני מקבל 5. זה פתרון של המשוואה. או 2x שווה 10. מה בעצם כתוב פה? איזה מספר צריך להציב במקום x כדי לקבל 10? זאת אומרת, בכמה צריך להכפיל 2? לכמה צריך להכפיל 2 כדי לקבל 10? זאת אומרת, 2 כפול שווה 10. כפול מה? כמובן 5. פתרון של המשוואה x שווה 5, כי אם אני מכפיל 2 ל-5, אני מקבל 10. איך לפתור את המשוואות? זה בהמשך. אבל עכשיו אנחנו עושים סיכום. אז מה זה משוואה? זה ביטוי אלגברי שמורכב משני צדדים, צד שמאל, צד ימין, נכון? צד שמאל, צד ימין, ואנחנו צריכים למצוא מה שווה, למה שווה נעלמים, נכון? זאת אומרת, למצוא איזשהו מספר, שאם אנחנו מציבים במקום הנעלם, אנחנו מקבלים טענה נכונה. מה זאת אומרת? שצד שמאל שווה כאילו, לא כאילו, לצד ימין. שוויון. מה שבצד שמאל ומה שבצד ימין, אחרי צבא, אותו דבר, אז יופי, מצאתי נעלם כמו שצריך. זה בעצם מה שאני רציתי להסביר. מה זה משוואה? איך לפתור את המשוואות? זה כמובן בהמשך, אבל בינתיים אני רוצה להזכיר שאתם לומדים מתמטיקה בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם וכמובן לא שחקים לתת לייק. תודה רבה, כל טוב, להתראות.